אני מזמין אתכם לנסות לפתור את המשוואה המעריכית הזאת, משוואה מעריכית די מאתגרת, אולי תעצרו את הסרטון לכמה דקות, תנסו לפתור אותה, ואז תמשיכו לראות איך אני פותר. אז דבר ראשון שאני אעשה בשביל לפתור את המשוואה הזאת, זה כמובן להפוך את השורש 7 ל-7 בחזקת חצי, כדי שכל הבסיסים יהיו 7, וברגע שיש לי 7 בחזקת חצי, בחזקת 4x מינוס 10, כאן באיבר הזה, אז אני יכול להכפיל חזקות, את החצי ב-4x מינוס 10, ואז אני מקבל שהחזקה שם היא בעצם 2x פחות 5. בשלב הזה, מה שאני רוצה לעשות זה להוציא גורם משותף. זאת אומרת, אני מסתכל על כל השלושה האיברים האלה, והגורם המשותף יהיה השבע עם החזקה הכי קטנה. החזקה הכי קטנה זה 2x פחות 5, ולכן אותה הוצאתי כגורם משותף. ואז מהאיבר הזה נשאר לי 7 בריבוע, מהאיבר הזה 7, ומהאיבר הזה 1. כי אם אתם מתקשים להבין איך הוצאתי כאן גורם משותף, כדאי שתלכו לצפות בסרטון המתאים בערוץ. ואז אני כמובן מחשב את כל המספרים שבסוגריים, זה יוצא 57. כמובן שבשלב הזה אני אחלק את שני הצדדים ב-57, ואני אקבל 7 בחזקת 2x מינוס 5 שווה 49. מכאן זה כבר די קל, את 49 אני הופך ל-7 בריבוע, ואז אני כמובן יכול להשוות חזקות, כי הבסיס כבר אותו דבר, 2x פחות 5 שווה 2, ולכן x שווה 3.5. אז זה הפתרון של המשוואה המעריכית הזאת. אם אהבתם, תירשמו לערוץ ותעשו לייק בפייסבוק, חידות במתמטיקה זה נקרא בפייסבוק, ונתראה בסרטון הבא.